אני חושב שכמו שהקורונה דוגרת אצל הבן אדם עד שהיא מתפרצת, מחלת האבטלה דוגרת, ואת התוצאות שאנחנו נרגיש בעוד חודש, בעוד חודשיים, כשאנחנו נגיע למצב שאנשים יגיעו לבורות כלכליים, לחובות, פשוט ימחקו. כשאני שואל את האנשים, האם הם חושבים על היום שאחרי, גם שכירים וגם עצמאים, אם יהיה להם לאן לחזור, הרבה אנשים עושים חישוב מסלול מחדש. יש הרבה עסקים שהם גם עסקים, מה שנקרא, עסקים של מותרות. כשאתה מדבר עכשיו על טיסות לחול, אתה מדבר על מכוני כושר אפילו, אתה יודע, אנשים לא יהיה להם כסף. סדר העדיפויות שלך משתנה. מה שבעבר הרשית לעצמך, אתה כבר לא תרשה יותר. ומי ייפגע מזה? אותם בעלי עסקים שירצו לחזור למסלול. אנחנו יכולים עוד למות מהתקף לב, מהפאניקה הקיומית שלנו, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, מה יקרה עם החברה שלנו. אנחנו עדיין לא מודעים להשלכות הרחבות שיהיו לסיפור הזה בעוד חודש, חודשיים. אנשים יגיעו למצב שהם יצריכו פה תרופות נגד דיכאון במקרה הטוב, במקרה הרע, אנשים פה יקפצו מהגגות, תהיה אלימות במשפחה. מקרים כלכליים שבהם אנשים ייקחו הלוואות מבנקים, זה במקרה הטוב, במקרה הרע, אנשים פה יכנסו לחובות בשוק האפור. בקושי אנשים חיים פה, אנשים פה אין להם, בקושי חיים, חייבים מיליונים. אחד הדברים שהכי ריגשו אותי כשניגשתי לעשות את הפרויקט הזה, שכמה שקשה לאנשים, עדיין חשוב להם לצאת טוב, לראות אופטימיים, לא לצאת מסכנים, לא להגיד אני האדם הזה שהמקרר שלו ריק, גם אם הוא ריק. והרבה פעמים גם אמרו לי את זה בצילומים, אני לא רוצה לצאת מסכן. עד אתמול הם היו אנשים עם תפקיד, עד אתמול הם היו אנשים עם משכורת חודשית. עכשיו מדובר פה על אחד מארבע, בכל מעמד, רופאים, טייסים, יש לנו טייס שיושב בבית ואומר, תשמע, עד אתמול הייתי בקוקפיט, והיום אין לי משכורת. אתה פוגש אנשים שבעצם אנחנו מחזירים אותם למקום העבודה שלהם, ואתה רואה שברגע שהם רואים שוב את המקום שהם היו רגילים להיות ברוב שעות היום, שם הם נשברים. אתה לא רק מורה לנהיגה, אתה מורה לחיים, אתה צריך גם לדעת להקשיב, וזה חסר, חסר, חסר. אני חושב באותו, אני עוד רגע בוכה, די, עזוב. זה קשה. אוכלוסייה מאוד מעניינת שלא נהגו בה הרבה, זה דווקא אוכלוסייה בגיל השלישי שעובדת. חוץ מביטוח לאומי, שזה 2,300 שקל, אין לי שום הכנסה. הם לא זכאים גם לדמי אבטלה. זאת אומרת, להם זה גזר דין מוות, זה הכי אכזרי, שיש הם לבד בבית, יש להם את הקצבת ביטוח לאומי ואין להם את העבודה, וחוץ מזה אין להם כלום. אני לא חושב שאני אחזיק מעמד יותר מבוא נגיד חודשיים. ובשביל זה אני אלך לעבוד גם בסופרמרקט, אני אלך לצחצח נעליים, אני אעשה הכל. כשאתה רואה את אותו סבא מדבר עם הנכדה שלו, ורגע לפני הוא מדבר איתך על הקשיים שלו, ורגע אחרי השיחה אתה פתאום רואה אותו מואר ושמח, אתה מבין עד כמה לפעמים שיחה אחת קטנה, אפילו שזה בטלפון, אפילו לא בווידאו, יכולה לעשות המון לאותם אנשים בודדים. היי אלי נכדתי, מה שלומך חמודה? אני בסדר, אני בסדר גמור. הרפואה המונעת פה היא הדבר הכי חשוב. המדינה צריכה להתעורר עכשיו, כבר עכשיו לאתר אותם, לאתר את אותם אוכלוסיות בסיכון ולדעת איך לשמור אותם. כי יש מקרים שבהם אין דרך חזרה ודברים לא הפיכים. כשבן אדם מאבד מקום עבודה, הוא תמיד יכול למצוא מקום עבודה אחר. כשבן אדם מאבד את החיים שלו, כשבן אדם פוגע בבני המשפחה שלו, זה יכולה להיות טראומה שתישאר איתם לאורך כל החיים.